חביסה של קלפים. מתנדב? בוא. טוב, איזה מתנדב לקחת. תיקח קלף, אל תראה לי אותו, ואתה יכול להראות למי שאתה רוצה. אתה יכול להראות למי שאתה רוצה, אני לא מסתכל. שים אותו בתוך החפיסה, איפה שאתה רוצה. תשקיעי בילד, אולי ילד הוא יורד. וואו, איזה קלף. מלכה לב, זה מלכה לב. סתם, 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 צחקתי. אתה מערבב? תן לי את החפיסה. תן לי את הראש שלך. הראש שלך לא יכול לקבל ישרה. עד פה. תסובב לכולם. תוריד את זה. וואו. פתאום זה צלם מהנחים. איפה אתה רוצה את הקלף? למעלה או למטה? למטה. איפה? למטה. למטה? הנה הוא למטה. מחיאות כפיים לאיתמר. וואו! תודה רבה. תנו לו, תנו לו.